929, מושג ישראלי מפרק התנ"ך היומי. מגיש קובי עוז, כתב דותן ארד. תהילים פרק קי"ד, מצעד המזמורים הלועזיים. קרידוס אמיגוס, כלומר חברים יקרים, היום נדבר קצת על לדינו. בפרקנו נאמר, בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב, מעם לועז. לועז פירושו מי שמדבר בלשון זרה. בתוספתא על מסכת מגילה נאמר, קראה בלעז, כלומר קרא את מגילת אסתר בתרגום לועזי. הלעוזות יוצאין ידי חובתן. ומה זה מעם לועז? זהו לקט מדרשים ופירושים על התורה וספרי מקרא נוספים שנכתב בשפת הלדינו. את הכרכים הראשונים לסדרה כתב רבי יעקב חולי מחכמי ירושלים ואיסטנבול. שמו רמוז בסוף הפרק. מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוה יעקב. חיבורים דומים ידועים גם בשפות יהודיות אחרות, למשל צנה אורנה, לקט מדרשים ביידיש, ומדרש דוד הנגיד שנכתב בערבית יהודית. ואני תמיד חשבתי שלא עז, זה פשוט לא...